תמיד. בטלוויזיה זה או הנכה המסכן, או הנכה מעורר ההשראה. נמאס לי מזה. אני בת 23, ואני רוצה להיות סקסית ויפה. וזה הכול. אז מה, אתה מרגיש? כן. תמונות שהייתי מפרסמת באינסטגרם ובפייסבוק היו נטולות כיסא. אני לא מספר לפני דייטים שאני נכה. אתה מסתיר משהו באישיות שלך. תפריד כבר את הנכות ממי שאתה כבן אדם. יש לנו את המגבלות שלנו, גם לכם יש. מושלמים, בקרוב, בהוט 8. הוט, הבית של היצירה הישראלית.